תראו איזה סיפור הזיה ודוגמה קלאסית למה לממשלה אסור להתערב בשוק החופשי. יש שם הרבה תחומים שיש בהם חיוב לפי מינימום. גם אני יצרן מטבחים, ואני מתנה בקנייה מינימלית, כי אחרת לא משתלם לי להפעיל את כל המערכת בשביל איזו יחידת קיור, בסדר? וזה מקובל, זה קיים בעולם העסקי הרבה, שכל בעל עסק מחליט מה, לפי שיקולים מסוימים, מה המינימום שאתה יכול לרכוש אצלו. אז חניונים החליטו, ויש לזה רציונל כלכלי מאוד הגיוני, שהמינימום זה רבע שעה. לא יכול להיות שתיכנס לשתי דקות, יבוא לקוח אחר, יראה חניון מלא, ילך, ואתה תשלם על 2 דקות, והוא הפסיד לקוח. הגיוני מאוד. באה הממשלה, ובאים כל מיני חברי כנסת שלא מבינים איך כלכלה עובדת, ואומרים, לא, אנחנו לטובת האזרח, בואו תשלום לפי דקה. מה עושים החניונים? אומרים, אוקיי, אז כל דקה מעכשיו עולה כמו 1.5 דקות. מה המוסר השכל? אל תרבו בשוק החופשי, ויהיה טוב לכולם.